יאללה, תרביץ, תרביץ פיטוסי! איפה אתה הולך לימה? אתה תפיל עלינו אבנים. תביאו אופניים לפה. באמת? למה? שם זה די מסוכן. שאחד יעמוד באמצע, ואחרי זה אחד. תעמוד פה. תעמוד פה. לא נדבר אבנים. חכו, אל תעלו לי. אתה עולה כמו טייטן. תביא לי יוסי. תראה כמה ציפורים יחכות שמישהו יפול. רגע יוסי. אני לא רוצה, לא זה משהו. יוסי, תעזוב אחי. תן לי לעלות. אתה רוצה לעלות קצת? חבל, ככה עם זה? תביא. לא צריך. בן אדם היה פה. רגיל. אני רגיל. בזהירות שלא... איתן, אתה אפילו יכול להמשיך להרגע. אני מצלם אותם, זה חוויה. קח. זה לא בעיה. כן, חדי. לעלות כבר מפה ברגל? כן. רגע, אבל אל תעשו אותי, בוא. תעלו רק דרך ההר, לא על המצוק. קח דימה. חברים, תעלו לפה כמו... תעלו מפה. אני תופס. רגע, כולם חזרו שיש כאלה שהמשיכו? לא, פשוט לקחו שם קצת. אי אפשר כמעט לעבור שם. למה זה די מסוכן. תעברו שלא תישארו לסמן את העומק. כן, זה מסוכן אחי לעבור שם. מאיר! מני, יש לך כיסא ג'ל אתה עכשיו. מביא לי את האופניים? מני, תעלה מפה, אל תלך על לא, שמה זה הצוק. האופניים שלי. יאללה, תעברו, פשוט לעבור קדימה. תביאו את האופניים של מני. מאיר! יאללה, נו מה? וואי, זה מנזר מדהים, אה? זה רכיב פה? קל לקו פה, לא? איתן, אתה מצלם? כל הזמן.